ועכשיו לפינה המשפטית שלנו. במסגרתה, אתם פונים לאורחי הדין בעמוד הפייסבוק של התוכנית, והם משיבים לכם כאן, ממש אצלנו. איתנו היום עורך דין רפאל אלמוג, עורך דין העוסק בדיני ביטוח ונזיקין, אלמוג שפירא, משרד עורכי דין. שלום רפאל. שלום איתן. אתה מוכן? בוודאי. יאללה, הנה השאלה. שלום רב, שמי יוסי. לצערי לפני כשנה הייתי מעורב בתאונת דרכים כנוסע ברכב של חבר. לצערי הסתבר שלחבר לא היה ביטוח חובה. הבנתי שאני בבעיה משפטית כי אין לי את מי לתבוע. מצד שני, יש לי נזקים חמורים בעקבות התאונה. האם ייתכן שישאר בלי פיצוי? עודה לעזרה. טוב, יוסי, ברשותך אני אתחיל מהסוף להתחלה. תן לי להרגיע אותך. קודם כל, מגיע לך פיצוי על פי הנסיבות המתוארות. עכשיו בוא ניגש רגע לפרקטיקה וקצת לנושא. במדינת ישראל יש דבר שנקרא ביטוח חובה. כל אדם שעולה עם כלי רכב מנועי על הכביש מחויב לרכוש כיסוי ביטוחי מפני נזקים שעשויים להיגרם לו או לצדדים שלישיים. עכשיו, אדם שנוהג ללא ביטוח חובה, הוא עובר לא רק עבירה פלילית, הוא גם חשוף לסנקציה אזרחית. המחוקק היה ער למצבים שכאלו, ועל פי חוק, על פי חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים, הקים גוף שנקרא קרנית. זה תאגיד ציבורי שהוקם מכוח החוק לסייע לאותם אלו שנפגעו בתאונת דרכים וזכאים לקבל פיצוי, אך אין להם את מי לתבוע. אין להם חברת ביטוח שהם יכולים לתבוע אותה. יחד עם זאת, חשוב להבין, לא כל אדם יזכה מיד לפיצוי. למשל, ישנם מקרים כמו נפגעים בתאונות פגע וברח, ככל שהם לא ערכו בבירור, מה שנקרא בהגעה המקצועית, בשקידה סבירה לגבי הגורם הפוגע, הם לא יהיו זכאים לפיצוי. הדבר החשוב שצריך לדעת פה זה שקרנית, גם אם תשלם לך, היא תפנה בסופו של דבר אל אותו עבריין, אל אותו נהג שנהג ללא ביטוח חובה, בתביעת השבה, זה מה שנקרא תביעת שיבוב, אתה חשוב שתבחן את הזכויות שלך בעזרת גורמים מקצועיים, גש לקבל טיפול רפואי, גש לעורכי דין שעוסקים בתחום, וממש את הזכויות שלך. ועל מי מוטלת החובה לנהל את כל המאבק הזה בתאונות פגע וברח? על מי שנפגע, על המשטרה, על הרשויות? מי צריך לנהל את החקירה המיטבית הזאת? אז תראה, איתן, במצבים שכאלו אין ספק שנפגע בתאונת פגע וברח זכאי לפיצוי. ובלבד דבר אחד, שהוא ערך בירור ובעיה המקצועית, בדיוק, אחריות שלו, בשקידה סבירה. זאת אומרת, הוא פנה למשטרה, דיווח על התאונה, הוא בדק עם עדים, עם אנשים שהיו בסביבת התאונה, ועשה את כל המוטל עליו כדי להראות שאין לו את מי לתבוע. אין לא פוגע, לא חברת ביטוח, ולכן קרנית, כגוף ציבורי שהוקם למצבים שכאלו, צריכה לפצות אותו. וקרנית, אם תופסים את זה שפגע בתאונת פגע וברח, הם יכולים לתבוע אותו לאחר מעשה, לאחר שנים? בהחלט. קודם כל, הדבר הזה כפוף לחוק ההתיישנות, אבל בהחלט, לא רק שאותו אדם מסתכן בסנקציה פלילית, הוא מסתכן גם בכך שהוא יישא בסנקציה כספית, בנזיקין, הוא יצטרך לשאת באותן הוצאות שקרנית שילמה לאותו נפגע. בהחלט. תודה רבה לך, עורך דין רפאל אלמוג. למדנו והחכמנו. אם גם לכם יש שאלות לעורכי הדין שלנו, אל תססו. פנו לעמוד הפייסבוק של התוכנית, ואנחנו מקווים לסייע.